לפני חודשיים באתי ארצה עצובה, כבר בנמל אמרו לי שמחה לצבא, נתנו מדים נתנו קומתה בחיית האל, חיילת צבא ההגנה לישראל. אך הבנות אמרו על נאות ממה נראה לקונס כזה שטרם עוד חלמה. אחת מהן שטן עיניים אגוזים עליי צועקת הסתדרי וואלה אל עזים, אך אנוכי גשור שלא ידעו לו, אמרתי לו לא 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 תסדרו את שכמותי, לא לא בשכמותי אין לגעת, כי את הכל הכל אני יודעת, גם אם גדולות עיניי כתמימותי. לא תסדרו את שכמותי, שכמותי הן חשבתי זוהי תמימה כמו סולם, נשים אותה בתור שמירה במקום כולם, נלך לשקם היא תשמור הטלפון ותנקה במזרי הניקיון. אבל על שבזי שמחה קשה לרכב, כי שבזי שמחה רוכבת על הקו, כי שבזי שמחה תדע להסתדר אפילו טוב יותר תמיד מכל אחד אחר. אמרו לי שבי כאן במקומי אמרי בכל הלו, אמרתי לא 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 תסדרו את שכמותי, לא לא בשכמותי אין לגעת, כי את הכל הכל אני יודעת, גם אם גדולות עיניי כתמימותי. לא תסדרו את שכמותי, שכמותי. פתאום נדלק לי קצת חשמל כאן בפינה, אני אלך לקורס קצינות, אהיה קצינה. אם בן גוריון רוצה רמטכ"ל, מבני תימן לרמטכ"לית הוא מוכן ומזומן. מה? בחורה בראש מטכ"ל? לא ייתכן, עזבי שטויות. לוחשת לי קצינת החן, אך אנוכי רק מחייכת ועונה, גם לחווה היו עלים, עלים שתהנה, תנהגת כשרית ממצדי. מה כתאו? אמרתי לא, לא, לא לא תסדרו את שכמותי, לא, לא בשכמותי אלא געת, כי את הכל, הכל אני יודעת, גם אם גדולות עיניי כתמימותי. לא תסדרו את שכמותי, שכמותי, לא, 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 לא.